עם האצולה, השנה האחרונה הייתה סוערת בחייה של נינט טייב, היא הספיקה להתחתן, ללדת, לחזור לחיים, למוזיקה, רק לדבר אחד לא היה לה זמן באמת לדבר על זה. אורסית כתבנו קפץ לאולפן החזרות של נינט להפריע לה וליוסי בעבודה ולבדוק מתי אמיליה הולכת להצטרף למסיבה המוזיקלית של המשפחה. סליחה. אמא נינט ואבא יוסי הלכו לעוד יום עבודה באולפן. אחרי יותר מעשור בביצה, נינט כבר יודעת בדיוק מה מתבקש לשאול. מי שומר על הילדה? אני אעשה את זה קל בשבילך. אתה יודע, יש סבא, יש סבתא. יש הרבה בייביסיטר. תודה לאל, כן. מילא שאבא ואמא עובדים באותו מקצוע, עכשיו הוא גם המפיק המוזיקלי של האלבום שלה שבדרך. בייבי, זה ממש מגניב. כן. אבל אם אתם חושבים שמדובר בהרבה זמן איכות זוגי, תחשבו שוב. רק נדמה לך שאנחנו המון המון ביחד. זה ממש לא נכון, לצערי. עכשיו במקרה פגשת אותנו ביחד, זה תמיד נורא כיף, אתה יודע, כי כמובן שמבט אחד שלי ומבט אחד שלו, אנחנו מיד מבינים מה קורה. ואם נגיד יש חילוקי דעות, אחרי זה לוקחים את זה הביתה? לא, ממש לא. חילוקי דעות זה לגיטימי, זה מקובל, כמו בזוגיות, כמו בכל דבר. אבל מישהו צריך להחליט בסוף. נכון. מי הבוס? תשמע, תראה, מי הבוס, מי... פעם אני, פעם הוא. כן? אבל את עשו לה ניצטה, אני מחמם, לא? אתה מחמם, אה? אתה רוצה לחמם. צריך להיות ארבע פעמים הבאו, באו, באו, באו. אפשר לשים אותו פעמיים. לא, עשינו אותו ארבע. עשינו פעמיים. גם כשהוא לא עם אשתו, יוסי לא מפסיק להופיע. הוא חבר בלהקת הקולקטיב, מנגן גם עם הדג נחש. יש אגב צדדים טובים לזה שהוא חוזר הביתה מאוחר בלילה. קם בלילה מי שחזר אחרון מהופעה? האמת שהוא קם הרבה בלילה. כן? כן. כן. למרות שנראה שנינט ויתרה על העניין הזה של חופשת לידה, ממש ימים ספורים אחרי חזרה לעולם ההשקות והאירועים, רק עכשיו כשאמיליה בת 5 חודשים, היא הוציאה סינגל חדש, משהו שהיא לא עשתה שנתיים. תשמע, היו לי כמה עניינים בדרך. אתה יודע, בחיים האישיים שלי ככה took over, ולא הייתי ממש פנויה לזה, אבל עכשיו הכל בסדר. השילוב של רוקרית ואימא הוא מתכון די בטוח לרגשות אשם. כן, זה לא קל בכלל. אחרי שיחה מעמיקה עם כמה וכמה אמהות, הבנתי שרגשות אשם זה משהו שככה, מרגע הלידה זה משהו שבא ביחד. זה לא משנה, אתה יודע, כמה אני עובדת, פחות, יותר, אני תמיד מרגישה שאני צריכה עוד, ואני צריכה עוד, וזה רק ההתחלה. מה קרה? השיר החדש שנינט כתבה והלחינה הוא טקסט נוקב על הטרדות מיניות, כולם עולים על דוכן הנאשמים. שאין בחורה שלא עברה תודה מינית. אין דבר כזה. את עברת תודה מינית? סוג של, אתה יודע. כל מיני הערות כאלה, אתה יודע, סקסיסטיות ודברים שלא באים לך בטוב. ובשביל בנות, ילדות שלא ממש יכולות לדבר או להגיב, או שאין להם את הציפורניים ואת ה... אז קורה משהו בפנים, וזה יושב. נראה לי שהשיר הזה זה צעקה של הרבה נשים. אם מצאתם על השתיים, היא גם חוזרת לבמה, בסוף החודש תופיע במועדון הברבי בתל אביב פעם ראשונה אחרי הלידה.
התינוקת אגב כבר תועדה יושבת בקהל ברגליים יחפות בהופעה של אימא. היא הולכת להיכנס חזק לחיים האלה. כבר. היא כבר? כן. במה זה מתבטא? אתה יודע, כל מיני כאלה עברות שנשמעות פתאום קצת אחר. כמו נראה לך מה אמרה. שתה פה היא צוחקת. היא שרה, היא שרה. מזהה את הפוטנציאל. לגמרי, לגמרי. לא נראה שהיא שומעת ככה יובל המבולבל, כל החבר'ה האלה, זה פחות הסיכר. לא. בייבי מוצר? גם לא, האמת. גם לא. בייבי מינט? לא, ממש לא. נראה לך שאני משמיעה לשירים שלי בבית?